הפרויקט שלנו בעצם עוקב ומזהה בלוני תבערה, עובד על בסיס עיבוד תמונה, זיהוי צבעים, עוזר במלחמה בטרור על ידי זיהוי מוקדם של הבלונים לפני שהם מגיעים לשטח ישראל. אנחנו מבצעים פרויקט המשך למערכת איתור בלוני תבערה, אנחנו אחראים על יירוט בלוני התבערה. המערכת שלנו עובדת על ידי מנגנון איירסופט אוטומטי. המערכת בעצם מקבלת את האנרגיה שלה ממנוע חשמלי ומעבירה את הטנה שלה דרך קפיץ לכדור שנורה במהירות של 130 מטר שנייה שבא לנטרל את הבלון. נולדתי וגר באשקלון, אני חווה את זה על בשרי, אני רואה את זה ביום יום ורציתי לתת מענה לאיום הזה. הפרויקט שלנו זה בעצם תכנון מערכת אוטונומית לאיסוף נתוני שדה. הוא בא לענות בעצם על רקע מסוים של גדילה של אוכלוסייה ובעצם צמצום השטחים החקלאיים, כך שאני צריך לייצר יותר על שטח מסוים. בשביל זה בעצם אנחנו מייצרים רכב אוטונומי שידע לבקר את היבול בשדה, לתת בעצם מענה, כך שאני אוכל לדעת מתי הקטיף שלי הוא הכי טוב ובעצם להבין מתי למשל הצמח נמצא באיזושהי סכנה. הפרויקט שלי עוסק בחקר התכונות המכניות של השכבה החיצונית של תא הביצית. תחום ההנדסה הביו-רפואית הוא תחום שמאוד מעניין אותי, וזה בעצם מה שהביא אותי לבחור בפרויקט הזה שהוא מתעסק בתחום הרפואי והביולוגי, ובאמת זה מה שמשך אותי אליו. 25% מהפרויקטים זה פרויקטים שנעשו יחד עם התעשייה לדברים שהתעשייה מתעניינת בהם. והפרויקטים שלנו מתעסקים גם בתחום מכטרוניקה, גם בתחום אנרגיה, גם בתחום עיצוב המוצר, כך שאנחנו נותנים באמת פה מענה די רחב של כל הסוגי פרויקטים שמהנדסי מכונות נתקלים בהם במציאות בתעשייה. תמיד היום הזה זה יום מאוד מרגש, זה, אתה מרגיש כמרצה ומלכי פרויקטים שאתה כותף את הפירות. נעזרנו המון במנחים, קיבלנו הכוונה והנחיה מעולה, השתמשנו ביכולות הייצור הנפלאות של המכללה ובכלים באמת שניתנו לנו. ההרגשה להגיע לתוצר סופי בסופו של דבר היא מאוד מרגשת.